כן, בבקשה, טוב, עכשיו אנחנו בואו נעבור, הנה, שם את האוזניות, לטל לוי, שלום טל. שלום, לילה טוב. לילה טוב, אז אני רוצה לספר לך שאלון, שאני נכנסתי לאולפן למד, שמע, יש לי חבר, שמו טל לוי, והוא כתב שיר יפהפה, הוא השמיע את השיר שלך, ענני, אני חושב נקרא השיר, וזה שיר באמת נפלא, מאוד יפה. אז אולי בכמה מילים רק תספר לנו ככה על המהפך שחל בחייך. כן, זה התחיל בעצם לפני כ-9 שנים, הייתי בשליחות בקניה, שם חליתי במחלה שנקראת מלאריה, והקדוש ברוך הוא פשוט הוציא אותי מהמחלה הזו. קיבלתי סימנים בכל החיים בעצם, ובחרתי לא להתייחס אליהם. ולפני כ-7 שנים, לפני כ-3 שנים, התגלה לי רבי שמעון בר יוחאי בחלום, ונתן לי תשובות לכל החיים, ומאז השתנו החיים שלי. זה זכות עצומה. אכן. קודם אני רוצה להגיד לך שאנחנו משפחות, משפחה אתה ואני. אני גם לוי. אני יודע, נכון. אני רוצה גם להגיד לך שהסיפור שלי הוא גם כן לא רחוק משלך. אני גם כן מגיע מתחום הבידור, אולפן גדול מאוד באזור הצפון, עבדתי עם אומנים, הייתי מה שנקרא בשיא הטומאה, בבור תחתיות מה שנקרא. והקדוש ברוך הוא חנן אותי. ברוך השם, ברוך השם. השתבח בורא עולם. גם אשתך? כמובן, כמובן. אשתי יוצרת, מלחינה, כותבת. כיום היא מופיעה אך ורק בפני נשים, ברוך השם. כן. היא הופיעה בעבר עם אומנים גדולים בארץ ובעולם. אחד מהם זה פיטר גבריאל בקנדה. והיום, ברוך השם, אנחנו עוסקים אך ורק בקדושה. ברוך השם. אתה יוצר, כן, אתה יוצר מוזיקה. אני יוצר מוזיקה, אבל האמת שאשתי זה רוב הקרדיט מגיע לה. אשריך. ויש לכם ילדים שיהיו בריאים? כמובן, כמובן. גדלים. אוריה, שמעון ונויה. והם גדלים על ברכי התורה הקדושה שלנו. ברוך השם, ברוך השם. פשוט אני הגעתי מהמקום הכי נמוך, ואני מקווה שאני אגיע כמה שיותר גבוה. אמן, אמן, אתה כבר נמצא מקום גבוה מאוד טוב. אז בוא נשמע את השיר, רק אני בשמחה ובאהבה נפרד גם מכם וגם אחד טל, אנחנו רוצים לשמוע את השיר שלך, ובעזרת השם תגדיל תורת העדי, תזכה לקדש שם ברבים בעזרת השם. אמן ואמן, ותמשיך בדרכך. אמן. אתה מזכה את הרבים, תודה אמן. רבה רבה לך. תודה רבה לכם, הנה השיר, ענני.
אני